תביא נשיקה לטולי. שלום טולי. שלום טולי, תביא נשיקה לאבי. נשיקות. אוי, נשיקה חיים. אבי, איפה אמא? איפה אמא? איפה? אבי, אמא הלכה לעבודה? ראיתי אבא, ראיתי עקבים, עקבים. אמא הלכה לעבודה? לא ראיתי. אבי, אתה רוצה לשיר שיר של פורים? פרשה אני אין לך טולי. טולי, ביי ביי. ביי ביי טולי. אבי, מה עשית לטולי? ביי ביי, תשלח נשיקה. תודה, ביי ביי. אבי, יש לך נמלים בשיער? לקפוץ. אתה רוצה לקפוץ? כן. אחד. שתיים, שעה. אוי, קפצת? כן.